שלום לכם, הגיע הזמן להתחיל לעבוד אחרי שגמרנו את כל ההכנות. אפשר להתחיל לעבוד, ואני מזכיר, אנחנו עובדים על אתר בג'ומלה 3, כרגע האתר שלנו ריק לגמרי, ואנחנו רוצים לבנות אתר לסדנאות אפייה, ואנחנו עובדים לפי תוכנית. אז אני אפתח רגע את התוכנית שלנו כדי שנזכור בדיוק איך אנחנו התחלנו ומאיפה אנחנו מגיעים ולאן אנחנו רוצים להגיע מיד. אוקיי, אז זאת פחות או יותר התוכנית שלנו, אוקיי? ואנחנו היום נתחיל עם הכנסת תוכן פשוטה, נכניס את דף הבית, אוקיי? שיכלול טקסט ותמונה. הדבר הראשון שנעשה, אחרי זה גם נלמד בשיעורים הבאים איך בונים את כל מבנה התוכן שיש לנו כאן בהמשך. היום נתחיל עם דף הבית. ואנחנו רוצים להכניס דף שיופיע בדף הבית של האתר, זאת אומרת באזור הזה, ושיהיה בו טקסט ותמונה. לצורך כך אני נכנס אל ממשק הניהול, זו אותה כתובת של הג'ומלה שלנו, ואני כותב כאן את המילה אדמיניסטרטור, ונכנס אל ממשק הניהול. יד זה ייכנס. אוקיי, אני מכניס כאן את השם משתמש שזה אדמין, אני מזכיר, ואת הסיסמה שהיא דמו, ולוגין, אני נכנס אל ה... ממשק הניהול. מיד זה ייכנס. לוקח לזה קצת זמן, אני חושב שלי עכשיו מריץ עוד כמה דברים במקביל, אז זה לוקח לו קצת יותר זמן. אוקיי. זה ממשק הניהול של ג'ומלה 3, קצת ספרטני, אבל עושה את העבודה. אני מאוד מאוד ממליץ לעבוד בדפדפן עם שתי לשוניות, ואחת מהן היא ה... ממשק ניהול, והשנייה היא הממשק הקדמי. הכי נוח, כדי לחיצה על שם האתר שנמצא לנו כאן מצד שמאל. אם אני לוחץ עליו, נדלקת לי כאן עוד לשונית, שזה האתר הקדמי. בג'ומלה, כל מה שנמצא באזור הראשי של התוכן, בשפה הג'ומלאית זה נקרא מאמרים, או באנגלית articles. ובעצם אנחנו רוצים עכשיו לבנות article שיופיע בדף הבית. אז... אני חוזר לממשק הניהול, ואני הולך למקום שנקרא content, שזה תוכן, ואל מנהל המאמרים שלי, article manager, ואני מבקש להוסיף מאמר חדש, add new article. מחכה, ועכשיו יפתח לי הממשק שיאפשר לי להכניס מאמר חדש. אוקיי, אצלכם זה יכול להיות שזה יקרה קצת יותר מהר, אני מקווה שבהקלטות הבאות זה גם אצלי ייקח יותר מהר, ונוכל לראות איך זה עובד בצורה סבירה יותר. כן. אוקיי. והאזור מחולק לי לכמה מקומות. יש לי במקום כאן לכתוב את הכותרת, אז למשל נכתוב כבר את הכותרת כאן בעברית, ברוכים הבאים. אוקיי? זה המקום, זה האדיטור, זה המקום שבו אני מכניס את הטקסט, ואני יכול לשנות את הגודל שלו כך שיהיה לי נוח להכניס את הטקסט. וכאן יש לי עוד כמה דברים שנגיע אליהם מיד, וגם כאן עוד הרבה פרטים שלא ניכנס לכולם היום, נראה מה אנחנו צריכים לאט לאט. אז בואו נתחיל עם הטקסט. כותרת כתבנו, את הטקסט אני רוצה להכניס והכנתי, הכינותי אותו מראש, יש לי אותו כאן פתוח על גבי סוג שמעבד תמלילים. אני לוקח את הטקסט שלי, אני עושה קופי, ואני הולך לכאן, ואני רוצה להדביק את הטקסט. עכשיו, כאן בא כבר החלק הראשון שצריך להבין בניהול תוכן של אתרי אינטרנט. מעבד התמלילים שלי יש לו טקסט בעיצוב מסוים שנובע גם עם הפונטים שלי שיש לי במחשב וכולי, ובאינטרנט הדברים קצת שונים משום שאני לעולם לא יודע איזה פונטים מותקנים במחשבים של אלה שהסתכלו לנו באתר, ולכן מיד אחרי שאני מדביק את הטקסט אני צריך לנקות אותו. אז הנה אני מדביק את הטקסט שלי בפייסט, אוקיי? והדבר הראשון שאני עושה, לפני שאני עוד מתחיל ליישר אותו וכל דבר אחר, אני הולך כאן לכפתור הזה שנקרא Remove Formatting,
ואני מנקה את כל העיצוב שיש לי בטקסט. עכשיו אפשר להתחיל ליישר אותו. מכיוון שזה טקסט שכתוב בעברית, אני הולך כאן לכפתור הזה, direction right to left, זאת אומרת שכיוון הכתיבה יהיה מימין לשמאל. אני מסתכל היטב שהנקודות של סוף המשפטים נמצאים במקומות הנכונים. אני כמובן יכול גם לרווח את זה קצת, ולסדר את הדברים בצורה אולי נכונה יותר, וזה טקסט דמי כמובן, אני מקווה שאתם לא מתבאסים מזה, אבל זה טקסט דמי. אני יכול לרווח את זה. יש לי כאן גם את כל הכלים, אם אני רוצה למשל להדגיש חלק מהטקסט, ואם אני רוצה גם לצבוע קטע אחר מהטקסט ולהגיד, תעשה לי אותו אדום, ומי שרוצה גם יכול להחליט שהוא רוצה חלק מהטקסט שיהיה גדול יותר. אוקיי? אפשר לעשות עוד דברים כאלה ואחרים. אם אתם רוצים לחזור בכם, יש לכם כאן כפתור undo. ובסופו של דבר, אני שומר את המסמך שלי. אם אני עושה שמירה, הוא שומר לי אותו בבסיס הנתונים של מערכת ניהול התוכן. ותכף ניתן לו לגמור לשמור את זה. אוקיי? הוא אומר שהמאמר נשמר. אם אני אלך עכשיו לדף הבית ואני אעשה רפרש, אני אופתע לראות שבעצם שום דבר לא השתנה. ולמה? משום שלא אמרנו לג'ומלה בשום מקום שהדבר הזה צריך להיראות בדף הבית שלנו. כדי שזה ייראה בדף הבית, אני הולך כאן לאזור הזה של הכפתורים האלה, ויש לי כאן כמה אפשרויות. יש נושא של סטטוס שאומר לי אם המאמר מפורסם או לא. אני רוצה שהוא יהיה מפורסם. אני רוצה שהגישה אליו תהיה ציבורית, זאת אומרת כולם יוכלו לראות את זה, ויש לי כאן גם אפשרויות אחרות שאולי נראה מאוחר יותר בקורס. וכאן מדובר על זה אם האתר יראה בדף הבית או לא. Featured זה אומר מקודם מה שהוא יהיה בדף הבית, וכרגע הוא מסומן No, אז אני בוחר לעשות אותו Yes. מכיוון שעשיתי שינוי, אני עושה שוב שמירה, ועכשיו אני יכול ללכת אל האתר שלי, לעשות רפרש, והחומר שכתבתי מופיע בדף הבית. אם עכשיו אני אעשה תיקון כלשהו, למשל אני אבקש לבטל את הצבע של הדברים האלה, וגם לבטל את ההדגשה, שזה יהיה לא מודגש, ואני אשמור את זה. כל שינוי שעשיתי, ועכשיו אני אעשה רפרש, מיד מתקבל גם בדף הבית. בעצם זאת העבודה העיקרית והבסיסית של הכנסת תוכן לאתר, שמירה שלו ושינוי שלו. בהמשך נראה כיצד מכניסים כאן עוד תמונות, וכיצד אפשר לעשות כאן דברים נוספים. אבל זה ככה בשביל ההתחלה. עכשיו, יש לי סייב, שכפי שראיתם, משאיר לי את זה פתוח. Save and Close. שומר וסוגר, ומשאיר לי עכשיו, אני רואה את הרשימה של המאמרים שלי, כרגע יש לי מאמר אחד, אוקיי? ואם אני רוצה להיכנס אליו שוב, אני פשוט לוחץ כאן איפה שכתוב את השם, ואני יכול להמשיך לערוך אותו. אם חס וחלילה שיניתי כאן דברים וחירפתי את המאמר, ואני לא רוצה לשמור את הדברים, אני פשוט יכול ללחוץ על Close, ואז הוא נסגר בלי לשמור שינויים שעשיתי. אלה בעצם הפעולות הבסיסיות, ובהמשך נראה מה עוד אפשר לעשות עם הדברים האלה הלאה. אז יש לכם אבל בסיס עם מה להתאמן, עכשיו תורכם.